לכולם, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? טוב, רגע לפני שאני מתחילה פתיחה קולקטיבית, אני רוצה לומר לכל מי ששאל אתמול למה לא עליתי ללייב שהייתי אמורה לעלות. פשוט מאוד, אתמול עשיתי איזושהי עבודה כמו גבר, אוקיי? בניתי איזושהי תקרה מגבס, וכנראה שעשיתי איזושהי תנועה לא נכונה, ופשוט לא יכולתי להזיז את היד בערב. נתפס לי שריר, גם עכשיו כואב, אבל ברוך השם נרגע קצת מאתמול. אז אני מתנצלת, כל מי ששאל למה לא עליתי ללייב אתמול למרות שאני תיאמתי, סורי, נתראה בלייבים הבאים. אז אני עושה כרגע פתיחה קולקטיבית, גם לגברים גם לנשים, אין כאן זמנים כמובן, אל תלבישו על עצמכם סיפור שלא קשור אליכם. בואו נראה איזה מסר נקבל מהקלפים, מי צריך לשמוע את המסר הזה. אז בואו נראה מה קורה איתנו. טוב, מישהו התהפך לו הכל ברגע אחד, לפני 9 ימים, 9 שבועות עד 9 חודשים, או קשר שהתחיל בחודש 9, אוקיי, משהו שהתהפך ברגע אחד בגלל כישוף. זאת אומרת, קרה משהו, היה צריך לקרות משהו טוב, אוקיי, היה אמור להיות, היה כאן איזושהי מערכת יחסים שהייתה מסודרת, כמו ממוסדת, כמו מערכת יחסים שהיה לה איזושהי יציבות מסוימת, קיבעון מסוים, היה שם משהו ככה כמו שצריך, ואפילו הייתה איזושהי אנרגיה חיובית בקשר הזה, אפילו הייתה איזושהי התקדמות ואיזושהי ממש, כאילו הייתה אווירה ממש טובה, ופתאום ממש מה שנקרא מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ככה זה נקרא בארמית. זאת אומרת, ברגע אחד כאילו מישהו שבר מוסכמות, ברגע אחד מישהו נעלם, ברגע אחד מישהו פשוט לא יצר קשר, ברגע אחד פתאום מישהו ניתק קשר לגמרי, מישהו נעלם, מישהו חסם, מישהו עשה כאן איזשהו מעשה ברגע אחד, אוקיי? ברגע אחד, והצד השני נשאר לא מובן. ולמה כל זה? בגלל איזשהו כישוף. מישהו דיבר קצת יותר מדי לאנשים הלא נכונים. תכף אנחנו נראה מה קורה כאן. אדם כרגע זה שנעלם, אוקיי, הוא נמצא באיזשהו חוסר אונים, באיזושהי מצוקה, והוא לא יודע מה לעשות. רגע אחד הוא רוצה לוותר על הכל, רגע אחד הבן אדם נכנס לאיזשהם רחמים עצמיים. הבן אדם לא יודע מה לעשות, הוא נמצא בהתלבטויות עם עצמו ועם איזושהי ממש מצוקה. הוא כאילו סוג של מכה על חטא, הוא לא מבין מה הוא עשה. הוא אומר, רגע, מה עשיתי? למה עשיתי את זה? הוא עצמו לא מבין מה הוא עשה. בואו נראה מה קרה כאן, מעבר למאגיה ולחסימה האנרגטית הזאת שמישהו כאן ועשה. מי עשה את זה? מי עשה את זה ולמה זה נעשה? טוב, קודם כל מי שעשה את זה זה מישהו שדואג, מישהו שכנראה לא ישן טוב בלילות, מישהו שלא מרגיש טוב, מישהו שיודע. טוב, יש כאן כנראה איזשהו מערכת יחסים, אוקיי, ממה שאני מבינה כאן, אוקיי, זה אדם נמצא באיזושהי פרשת דרכים והתמוטטות במערכת היחסים שלו, ומצב נפשי לא יציב של בן או בת הזוג, אוקיי, וזה גרם לבן או בת הזוג שהם במצב נפשי לא יציב לעשות איזשהו כישוף. בן או בת הזוג מעמידים פנים כאילו הם לא יודעים שיש איזשהו צד שלישי, אוקיי, אבל שהם לא יודעים איזשהו צלע שלישית. בן אדם כבר רוצה להתקדם קדימה, בן אדם נמצא בתוך מערכת יחסים שכבר כביכול אין בה כלום, אוקיי, והצד השני שיודע שאין לו סיכוי עם בן או בת הזוג, או שזה אקס או אקסיט, יכול להיות גם אקס או אקסיט, אוקיי? פשוט ישבו ועשו כאן איזשהו מעשה שלא יעשה, וסגרו לבן אדם ממש את הדרך, ופתאום בן אדם, המזל שלו התהפך ברגע אחד. כאילו הכל התפרק לו. אני רואה בן אדם מקבל כל מיני סימנים ואיתותים. בן אדם ניסה לשמור את עצמו תקופה, אבל כנראה שהוא לא שמר את עצמו מספיק. כן, יש כאן איזשהו קשר, מישהו כאן פגוע מבגידה. מי שעשה את הכישוף זה מישהו שפגוע מבגידה, הוא מרגיש שבגדו בו, ואז הוא החליט לשמר מה שנקרא את מערכת היחסים הזו על ידי מגיה, ובן אדם פשוט התהפך בתוך מערכת יחסים שהייתה שמורה ומוגנת, והיה שם איזשהו משהו מאוד מאוד טוב, משהו התפוצץ שם ברגע אחד. וכרגע בן אדם נמצא באיזשהו פרשת דרכים. אני רואה שכן בן אדם מגבש את התוכניות שלו, לחזור לאותה מערכת יחסים. יש כאן אהבה. בן אדם לא מבין למה הוא קם והלך, אבל הוא כן אוהב את בן או בת הזוג, הוא מרגיש שהוא לא מצליח לשחרר
את מי שהוא נעלם לו, הוא לא מבין גם איך יכול להיות שהוא הלך והצד השני מקבל הרבה מאוד כוח, הוא לא מבין, אוקיי, מה שרואים מכאן לא רואים משם, ובן אדם לא מבין כאילו איך יכול להיות שאני הלכתי ונעלמתי, ופתאום אני גם מרגיש שאני לא מצליח לשחרר, כי אני בעצם מאוד אוהב, אני לא מבין למה הלכתי, למה נעלמתי. ומצד שני, איך יכול להיות שהצד השני לא נשבר ולא עושה שום דבר, ובן אדם נהיה מבולבל וחסר אונים ולא יודע מה לעשות, הוא מצטער, הוא כן מגבש את התוכניות שלו ליצור קשר. בואו נראה תכלס, הוא לא מפסיק לחשוב, זה בן אדם שלא מפסיק לחשוב על הפרידה הזו, שהוא עצמו עשה, הוא עצמו טעה בה, הוא מבין שהוא טעה, והוא לא מבין אפילו למה הוא טעה, הוא לא מבין אפילו למה זה קורה לו, זה לא שהוא תכנן לעשות את זה, הוא פשוט, הוא לא מבין איך פתאום המוח שלו נהיה כמו מעורפל, כאילו פתאום הרגיש איזשהו ניתוק רגשי, פתאום הרגיש צורך להתרחק, הוא לא הבין למה זה קרה לו. אממה, שאני רואה כאן 3 נקודות זמן אחרי שהבן אדם הלך ונעלם ממערכת יחסים שיש בה הרבה מאוד אהבה, בתוך הבית שלו נהיה איזושהי התפרצות רגשית, אוקיי, לפני 3 ימים, 3 שבועות עד 3 חודשים, מה שגרם לבן אדם להיות עוד יותר מבולבל, כי הבן אדם לא יודע מה לעשות, יש לו אהבה בלב שהוא נטש, והוא לא מבין למה הוא נטש, ומצד שני אני כן רואה שבן אדם מגבש את הדרך שלו, למרות שכרגע בן אדם מפנה גב ומעמיד פנים כאילו הוא לא מרגיש כלום וכאילו הוא לא בעניין. אני רוצה לומר לכם שחד משמעי, מערכת היחסים הזו תחזור ותתמסד. אוקיי, אני רואה שכן בן אדם, הוא פוחד להפסיד, אני רואה שבן אדם מרגיש שהוא הפסיד, או שהוא עומד להפסיד איזושהי אהבה אמיתית, טהורה, נקייה. בן אדם פוחד להפסיד איזשהו בן בת זוג שהם מאוד מאוד טובים, שיש שם הרבה מאוד אהבה והרבה מאוד נאמנות, ובן אדם פוחד להפסיד, ובן אדם לא יודע, הוא יודע שהוא צריך לקבל החלטות בחיים שלו, הוא יודע שהוא עשה טעות והוא נטש, והוא צריך כן לקבל החלטות בחיים שלו, הוא יודע שהוא הבטיח הבטחות והוא לא קיים. הוא כרגע נמצא ממש כאילו רוקד על 2 חתונות, זה בא לו באור רב, הוא מבולבל, זה מציק לו, בן אדם אפילו יש לו רגעים של ייאוש, אממה בן אדם בשקט מגבש את הדרך שלו כן לחזור, הוא מבין שהוא תהיה כאן חזרה, בן אדם כן מנסה לעשות איזשהו שינוי בחשיבה שלו, כי הוא מבין שהוא טעה, והוא כן מחפש את הדרך לחזור. בואו נראה תכלס בשורה התחתונה, אם תהיה חזרה בתוך כמה זמן. כרגע בן אדם נמצא באיזשהו שברון לב עם עצמו, מחפש דרך והוא מרגיש חסום. אוקיי, שימו לב, תראו מה איזה קלף יצא לנו, בן אדם כן מחפש את הדרך, יש לו הרבה מאוד עצב ודאגה וכאב על הניתוק הזה שהוא עשה, הוא כן מחפש את הדרך, אבל הוא מרגיש שיש לו איזושהי חסימה, ומשהו מונע ממנו כן להתקרב ולחזור. אממה שהאהבה תנצח, ובסופו של דבר כן בן אדם יקבל את הכוח, וכן החסימה תיעלם, וכן דברים, כן צפויה איזושהי התחדשות של קשרים ועלייה ממש ויציאה מקשיים, תוך 5 נקודות זמן, 5 ימים, 5 שבועות עד 5 חודשים, אוקיי? כן צפויה כאן איזושהי התעוררות. כרגע ממש בן אדם מעמיד פנים לעולם כאילו הכל בסדר, אבל בתוך תוכו הוא מרוסק. אבל יהיה הפתעות, יהיה איזושהי עזרה מלמעלה, זה איזשהו קשר שיש לו תמיכה גורלית, תמיכה מלמעלה, וכן יהיה כאן ברכה והצלחה, וכן יהיה כאן בגלל הניקיון והיושר, אוקיי, בגלל שיש כאן איזושהי השראה של בן או בת הזוג, של משהו מאוד נקי, מאוד טהור, בן הזוג לא ירצה לפספס את זה, וכן עוזרים לו משמיים, וכן תהיה חזרה בעזרת השם. זה הזמן להזכיר לכל אחד שאני עושה בדיקת חסימות ועיכובים המזל אם יש או אין, ואם יש כמובן שאפשר לנקות ולשחרר כל חסימה מכל סוג שהוא. אני כאן כדי לעזור. הבדיקות שאני עושה הן ללא עלות, אתם מוזמנים לפנות אליי בוואטסאפ, מספר הוואטסאפ שלי נמצא בפרופיל שלי מתחת לתמונה, פשוט מוזמנים לפנות אליי בוואטסאפ, ואני אשמח לעזור לכם בבדיקת חסימות ללא עלות. אם אתם נמצאים בסיטואציה כזו או אחרת, באיזושהי בעיה בחיים שאתם צריכים עזרה קצת מעבר, אתם מוזמנים לפנות אליי לתאם שיחת ייעוץ 10 דקות ללא עלות. זה לא פתיחה אישית אלא בירור הבעיה שאיתה אתם מתמודדים ואיך אני עם הכלים העוצמתיים שיש לי אני יכולה לעזור לכם. כמובן שאתם גם יכולים לתאם פתיחה אישית. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, תשתפו, תגיבו, ואם אתם עדיין לא עוקבים אחריי אז תעקבו לעוד סרטונים מעניינים
שמחתי להיות כאן, נתראה בסרטונים הבאים. ביי.